תמיד רצינו כלבים ומלא חיות בכללי, וכשראינו את התמונה של ריי, פשוט התאהבנו. היינו אמורים לחכות עוד כמה חודשים עד לחפש גור או משהו שיצטרף אלינו למשפחה, אבל כשראינו את התמונה שלו, התחשבנו למה לא פשוט נלך לפגוש אותו, כמה רע זה יכול להיות. ומאז שקיבלנו אותו, אנחנו כל יום אומרים, איך לא היה לנו אותו, כאילו, כל הזמן הזה, זה פשוט... הכל השתנה, אבל לטובה. וכמה משעמם החיים היו, כאילו, אם לא היה לנו אותו. אז זאת גרייסי. היא חתולה מאוד מאוד עדינה, ובאמת כזאת מתוקה. והיא באה להתקרבל, והיא מתלטפת, והיא חתולה טובה, טובה, טובה. באמת מתוקית. אימצתי את ארצ'י לפני שנה ושלושה חודשים. ארצ'י היה בחירה מושלמת. אני לא אגיד שזו הייתה אהבה ממבט ראשון, אבל אהבה ממבט שלישי, כן. חיפשתי כלבים באינטרנט, ונפלתי על ראשון אוהבת חיות. אף פעם לא רציתי להקים בית מחסה, לא היו לו תכניות כאלה. אבל אני נתקלתי בכל כך הרבה מקרים של בעלי חיים שהיה צריך להציל את חיים שלהם. ולצערי, לחלק גדול מהם לא הצלחנו למצוא בית כי זה מאוד לא פשוט. וככה המקום גדל לאט לאט לממדים של בית מחסה. זוי, את יודעת מה צריך לעשות? את יודעת לשבת? יצא ככה שאני לא יכול להחזיק כלבים בבית, ואני באתי לפה והתלהבתי מסבא, מהמקום. וכשיש לי זמן, אז אני משתדל לבוא לפה, להיות קצת עם הכלבים, ללכת לטייל איתם, לשחק איתם. וגם כמובן, כמו בכל מקום, צריך גם לעשות עבודה. לפעמים צריך משהו לתקן בכלבים ולסדר. לעשות ניקיון. המקום שלנו קיים בזכות אנשים מקסימים שתורמים לנו כל חודש, כל אחד בהתאם ליכולת שלו, בזכות מתנדבים, מסורים, שמגיעים חורף, קיץ, בצורה רצופה, ותורמים מזמנם לבעלי חיים. בימי שבת כשאני באה להתנדב, וכל הכלבים על הגדר כשהם רואים אותי, זה נותן הרגשה טובה, זה נותן הרגשה שאני עושה שינוי. קטן, אבל בשבילם זה לא כזה קטן. כל טיול מחוץ לבית המחסה עושה להם טוב. כל חטיף שהם מקבלים עושה להם טוב. המקום שהוא כלבים וחתולים ביחד זה מאוד לא אידיאלי. לא, מאוד לא אידיאלי כלפי חתולים. זה אחד האילוצים שיש לנו. בגלל שהשטח הוא נורא קטן. זה שטח של בערך 30 או 30 מטר, שיש בו 180 בעלי חיים. זה מעט מאוד מקום. ומאוד קשה למצוא שטח גדול, ובכלל שטח שיאפשר להחזיק בעלי חיים, זה משימה מאוד מאוד לא פשוטה. אני חושבת שזה ממש בין הכרח למצווה לעזור למקום כזה. זאת אומרת, יש כאן בן אדם שכל כולו, כל הלב, כל היכולות מושקעות בלעזור לבעלי חיים. הוא עושה את זה בכל כך הרבה אהבה, בכל כך הרבה מקצועיות, ורק צריך לאפשר לו להמשיך לעשות את מה שהוא כבר עושה. היום יש לנו שתי בעיות קשות שמסכנות את קיום של בית מחסה וחיים של כל הבעלי חיים שנמצאים בו. אחת זה צו פינוי והריסה שהמקום קיבל בטענה לבנייה לא חוקית. מה שקושר אותנו לצו הזה זה גדר שנותנת לנו הגנה מנחשים וקרוון שמשמש כחתוליה. בעיה קריטית אחרת זה שבמשך שנים היו לנו המון הוצאות על טיפולים וטרינריים, ויש מרפאה שהייתה מוכנה לטפל לנו בבעלי חיים מבלי שהיה תשלום מיידי. במשך שנים ניסינו לצמצם את החוב, אבל היו יותר מדי מקרים והחוב הזה גדל והגיע לממדים של עשרות אלפי שקלים. והיום, בגלל החוב הזה, מאוד קשה לנו לתת טיפולים וטרינריים, לעמוד בהוצאות.
כלבים מבוגרים יש להם שאנס כאילו ממש קטן כדי למצוא בית, וגם כל החיים שלו הוא בבית המכסה, אז למה לא לתת לו גם צ'אנס עם משפחה? אני חושבת שלעזור לכל יצור שהוא חסר אונים בלעדינו, כלבים, חתולים, אני חושבת שזה חשוב. הם לא יכולים להסתדר בלעדינו, זה הדבר המוסרי לעשות. אנחנו זקוקים לאנשים אכפתיים שירצו לעזור לפרויקט הזה להמשיך להתקיים. אנחנו זקוקים לתורמים, אנחנו זקוקים למתנדבים. יש לנו המון בעלי חיים מקסימים שיכולים לצאת לבית, אז בבקשה, תבואו להתנדב, לאמץ ולתרום. Thank you.